אנחנו נמצאים בסימן עין, כמו דיברנו על נשים לגבי מצוות קריאת שמע. דיברנו שהגמרא בעצם מביאה את המשנה ששואלת, אומרת שנשים פטורות, ואז הגמרא שואלת פשיטה, למה שיהיו פטורות? הרי זה מצוות השסע זמן גרמה, אז בדי שצריכו להיות פטורות. למה המשנה צריכה להגיד לנו? אז הגמרא אומרת, הייתי חושב שכיוון שמדובר במצווה שמקבלים עליה עול מלכות שמיים, אז לכן הייתי חושב שנשים יהיו חייבות גם בקריאת שמע. כמה שמלן שנשים פטורות, וככה פוסק השולחן ערוך בסעיף א', נשים פטורות במצוות קריאת שמע, אבל כמובן שראוי שנשים יקראו קריאת שמע, ולפחות פסוק ראשון, כדי לקבל על עצמם עול מלכות שמיים. היום אנחנו נעסוק בנושא של קטנים. יש לנו קטנים, גם המשנה אומרת שקטנים פטורים ממצוות קריאת שמע. נשים, עבדים וקטנים. נו, אז לכאורה, נשים שפטורים מקריאת שמע, נשים שפטורות מקריאת שמע, צריכים לחדש לנו. נכון? אבל מה לגבי קטנים? בשביל מה צריך לומר לנו שקטנים פטורים מקריאת שמע? המשנה צריכה להגיד שקטנים קטנים פטורים מכל המצוות. כל המצוות פטורים קטנים. אז באמת אומר לנו פה רש"י, רש"י במקום, אומר לנו שהכוונה היא פה שאין מצוות חינוך במצוות קריאת שמע. מעניין מאוד. כלומר, קטנים בדרך כלל אמנם הם פטורים, אבל יש חובה על האבא לחנכם במצוות, אבל במצוות קריאת שמע אין חובה על האבא לחנך את הקטנים. קודם כל השאלה היא מה זה קטן, אבל גם קטן שבעצם מצד דיני חינוך הייתי יכול כבר לחייב אותו במצוות קריאת שמע, או יותר נכון לחייב את האבא במצוות חינוך, לגבי קריאת שמע לא חייב. למה אומר רש"י? כיוון שהילד לא נמצא ליד אביו בזמן שהוא קורא קריאת שמע. ככה אומר רש"י. אז זה מעניין, זאת אומרת, יש מצוות אחרות שהאבא חייב, כי אין להם זמן, וכיוון שאין להם זמן, אז אתה חייב לחנך אותו במשך היום, שאתה נמצא לידו, לחנך אותו שקיים את המצווה. אבל כיוון שמצוות קריאת שמע, לכאורה הם קיימים אותה בבוקר ובלילה, והאבא לא נמצא תמיד ליד בנו, לכן אין חובת חינוך. ואף על פי שאומרים שיש לנו מצווה, ברגע שהילד מתחיל לדבר, כבר תלמד אותו שמע ישראל, תגיד לו כבר, תורה ציווה לנו משה, ותגיד לנו שמע ישראל. נכון, זה מדין שהבן קצת יהגה בדברי תורה, אבל לא מדין מצוות קריאת שמע. לעומת זאת, התוספות אומר שזה לא ככה, שאם הילד הגיע לחינוך, אז צריך לחנכו, ומה שבאמת כתוב שקטנים פטורים, זה הכוונה הקטנים שהם לפני דין חינוך. מה קשה לתוספות? אז מה צריכה המשנה לומר שנשים שקטנים פטורים? הרי אם הוא לא הגיע לגיל חינוך, אז ודאי שאבא שלו לא חייב לחנכו. אז מה החידוש? אז באמת אומר לתוספות שרגילים לומר נשים עבדים וקטנים. זה בחד המחתא. אף על פי שבאמת אין פה חידוש לגבי הקטנים. תסתדלו בסעיף ב', השולחן ערוך אומר ככה, קטנים פטורים לרבנו תם בשלא הגיעו לחינוך, ולרש"י אפילו הגיעו לחינוך מפני שאינו מצוי אצלו בזמן קריאת שמע בערב וישנו בבוקר, מסכם השולחן ערוך ואומר, וראוי לנהוג כרבנו תם. מה זה ראוי לנהוג כרבנו תם? באמת ראוי לנהוג שהבן כן לחנך אותו למצוות קריאת שמע. אז כאן יש עכשיו לשאול שתי שאלות. קודם כל, מה זה קטנים? כלומר, באיזה גיל קטן? שלא מצוי אצל אביו. אז תסתכלו במשנה ברורה, בסעיף קטן ו', אומר לרבנו תם, אבל הגיע לחינוך, מה זה הגיע לחינוך? אומר המשנה ברורה, שהוא כבר שית, כבר שבע, חייב אביו לחנכו כמו בשאר המצוות. וגם שיקראנה בזמן קריאת שמע, וגם ברכות לפניה ולאחריה. כן, בין 6 לבין 7. כלומר, היום יודעים, היום זה כיתה א', כיתה ב', ונכון? וכיתה א', כיתה ב', באמת אפשר לחנך את הילד לקרוא קריאת שמע, גם בבוקר וגם בערב. פה, מהיר המשנה ברורה, צריך לחנך אותו גם בברכות קריאת שמע. לגבי ברכות קריאת שמע, זה כבר יותר קשה. תחשבו, ילד בגיל 6, בכיתה א', לברך את ברכות קריאת שמע, זה כבר יותר קשה, במיוחד אם עדיין הוא לא יודע לקרוא. אז מה, הוא לא מכיר את הברכות הללו בעל פה, צריך סידור. אז זה יותר קשה.
וכאן ראיתי שדיון מעניין באחרונים, בפוסקים האחרונים, מה עדיף? האם עדיף שהוא ללמד אותו ברכה אחת, ואחר כך את הברכה השנייה, ואחר כך את הברכה השלישית, זאת אומרת לאט לאט, או ללמד אותו אולי ברכה, קיצור של ברכה ראשונה, קיצור של ברכה שנייה, קיצור של ברכה שלישית, ככה שבעצם הוא יגיד את שלושת הברכות בקיצור, ורק אחר כך נשלים את הברכה בשלמותה. זה מעניין, מה כדאי מבחינת הדין חינוך? יש עדיפות לפה ולפה, כי אם אני אלמד אותו את הברכה שהיא קצרה, כאילו התחלה וסוף, זה שבשת כיוון דעל על. אולי עדיף מבחינת השבשת שהילד ילמד ברכה אחת כמו שצריך, ואז ברכה שנייה כמו שצריך. אף הפי שראיתי שחלק גדול הפוסקים אמרו שעדיף שיברך את שלושת הברכות בקיצור מאשר שיברך ברכה אחת באריכות. כאן צריך להעיר הערה בכלל לגבי חינוך לתפילה. צרינו הרב, יש כמה מחלות של הדור. ונושא של חינוך לתפילה, כאחד שנמצא ומלווה הרבה הרבה ילדים, הנושא של חינוך לתפילה הוא נושא קשה. נושא מאוד מאוד קשה, מי שילך לבתי ספר יסודיים, יראה, ובטח גם אחר כך זה גם ממשיך, זה לא קוס פוקוס, יראה שקשה מאוד לחנך לתפילה. ילדים פשוט, גם אם המורה הוא קשוח ומבקש מהילדים להיות בשקט בתפילה ולכבד, היום מגיעים לצערנו הרב, בהרבה הרבה מקומות, מגיעים למצב שאומרים לילד, טוב, לפחות אל תפריע בתפילה, תשב ותכבד את החברים שלך שמתפללים. לחנך לתפילה זה קשה, כי הנקודה הזאת שהילד מרגיש שבאמירה שלו, שהוא אומר משהו, מתחבר לקדוש ברוך הוא, צריך בזה הרבה תמימות, וצריך בזה הרבה אמונה, וצריך בזה הרבה דוגמה אישית. ולצערנו הרב, זה אחת הנקודות הקשות, היום לחבר את הילדים לתפילה. חלק מהבעיה בתפילה, בחינוך לתפילה, זה שהילד אומר, אני באמת לא מתחבר, והוא צודק. כי הנוסח של התפילה שאנחנו אומרים הוא נוסח קבוע, הרבה פעמים הילד לא מבין אותו, הוא לא מבין את הברכות, הוא לא מבין את המשמעות העמוקה של הברכות, כמו שאדם מבוגר יכול להבין, את צמח דוד עבדך מהרת תצמיח וקרנות ארום בישועתך, זה רחוק ממנו. אז קודם כל כמובן צריך להסביר לה את הברכות, להסביר את המשמעות, את הסדר של הברכות, לתת לו את האפשרות לביטוי העצמי של הברכות, ועם כל זה זה קשה. מיוחד זה קשה שזה ארוך. תחשבו ילד בכיתה א', ב', ג', צריך לשבת חצי שעה ולומר דברים שהוא לא מבין אותם. כל בוקר, שבע פעמים לפחות, בשבוע, אם אנחנו רוצים, צריך לפעמים לדעת שעריכות של תפילה, אנחנו רוצים להרוויח עוד ועוד, בעריכות של התפילה הרבה פעמים זה גורם לכך שבסוף כל התפילה לא תהיה טובה. צריך לעשות בחשיבה מה אנחנו דורשים מילדים להתפלל. אבל תדעו לכם, כבני הישיבה צריכים לדעת שחינוך לתפילה זה משימה. משימה קודם כל שלנו. אנחנו צריכים לחנך את עצמנו לתפילה כמו שצריך, ולחנך כל מי שיהיה מורה, לחנך את התלמידים, וגם לחנך את הילדים בבית לתפילה, זה נושא, זה משימה. זה משימה קשה, צריך לחשוב איך עושים את זה, כדי, והרבה סייעת דשמיה צריך, הרבה תפילה שסייעת דשמיה, כדי באמת לחבר את הילד, את הנער, לתפילה. וכאן הנה אנחנו רואים פה שכבר יש לנו מצוות חינוך. רבנו תם אומר מצוות חינוך, כמובן שצריך לחנך כבן 6, כבן 7, אבל צריך לדעת מה מחנכים אותו, מה אומרים לו, כמה אומרים לו, מה דורשים ממנו, האם הדרישות היותר גדולות הן לא פוגעות בכלל בכל התפילה שלו. בכל מקרה, אומר המשנה ברורה, ראוי לנהוג כדברי רבנו תם ולחנך לתפילה, אומר המשנה ברורה בסעיף קטן ת' וראוי לנהוג, רצה לומר, אף על גב דמידינא מסתברא כרש"י, וכן כתב הגר"א, אף על פי כן נכון לנהוג כרבנו תם, וכן משהו בדברי הרמב״ם, מלך משנה יפה משה על ירושלמי, אך בתפילה לכו לעלמא חייב אם הגיע לחינוך. מה שדיברנו פה זה חינוך לקריאת שמע, אבל לגבי תפילה יש לנו חובה לחנך את הילד לתפילה, כמו שאמרתי, חובה על חינוך של ההורים, חובה על חינוך של המורים, אבל החובה הזאת היא קשה, צריך לחשוב איך עושים אותה עם הרבה תפילות כדי להצליח בנושא הזה.